אז מה קורה אנשים? כאן תומר ורציתי לעדכן אתכם במשהו די מגניב. אינטרו ונתחיל. אז ככה, אני די בטוח שרובכם מכירים את האתר G2A, ואולי אפילו קניתם שם משחק. למי שלא יודע, G2A זהו אתר שיש שם מלא משחקים מוזלים ממש, וממש שווה לקנות שם. הרבה אנשים שואלים אם בטוח לקנות שם. אז התשובה היא שכן, בטוח לקנות שם, ולרוב אתה מקבל את הקוד למשחק תוך פחות מחצי שעה, או אפילו כמה דקות. אז אחרי ששמעתם על G2A, בואו נדבר על מה שרציתי לעדכן אתכם. אז על המסך עכשיו יהיה לינק שלי, שבעצם אם אתם קונים עם הלינק שלי, אתם מקבלים הנחה. ומה יוצא לכם מזה אתם בטח שואלים? אז ככה, ב-G2A יש מלא משחקים מוזלים כמו שאמרתי. ותחשבו לעצמכם שעל המשחקים המוזלים האלה יש הנחה. אז ככה, אני חושב שזה ממש שווה וזה רק לטובתכם. אני מקווה שתהנו מזה, הקישור נמצא למטה בתיאור. יאללה ביי, לא לשכוח לייק וסאב.